היום, לאחר שהזכרנו את כל העניין של ההבדל בין הבינה לתבונה, הראינו את ההבדל המהותי בין אבא ואמא ליסוד. ההבדל המהותי הוא בין זכירה לשכחה. שכחה נמצאת במקום שיש קליפות, ואם לא היה לנו כוח של השכחה, אז כל הטראומות שהיינו עוברים בחיים היו נשארות לנו. אבל אני צריך להתקדם מהם. אם אני רוצה לעבוד נכון, אז אני צריך את כל כוח השכחה שיש, ותכף נראה למה זה פה, ביסוד, למטה מפרסה, במקום הדינים, הדרך שלי לתקן אותו זה לחבר אותו למקום הזכירה. שזה נקרא מצוות הזכירה לעלות לבית המקדש. שזה מצווה לזכר. צד הנקבה נמצאת למטה, יש בה שכחה. בצד הגוף יש שכחה. עכשיו, השכחה הזאת היא טובה, כי היא נותנת את הכוח, נקבה אמיתית, נותנת את הכוח לשכוח את הדברים הקודמים ולבוא לדברים חדשים מתוקנים. ואיך אנחנו רואים את זה בפרצופים? אומר שאנחנו מסתכלים על עולם הצילות, אז אנחנו אומרים, שריחנפין הוא בחינת כתר. אבא ואמא הם בחינת חוכמה. יסוד בחינת בינה, וזון הם זיר אנפין ומלכות. אז אבא ואמא שהם בחינת חוכמה, אז הם נקראים, אבא נקרא י' ק' ו' ק' במילוי יהודין, שזה גימטריה אב, צד הזכר, ואמא, שזה עקד, צד נקבה, היא נקראת עקד די יהודין. כאשר אנחנו מדברים על אחוריים, דיינו על דין, שזה למטה מפרסה, אז אחוריים נספרים בריבוע. בריבוע, זאת אומרת שאם אני לוקח את הוויה די יהודין בריבוע, איך זה הוויה די יהודין בריבוע? יוד, יוד קי, יוד קי וו, יוד קי וו קי, אבל לא סתם ריבוע, כי זה, אם זה סתם ריבוע, לא ריבוע במילוי, אז זה ריבוע, זה אחוריים של ראש. אבל אם זה ריבוע מצד הגוף, אז זה ריבוע במילוי. אז לכן ריבוע של הוויה די יהודין, במילוי יהודין, זה יוצא כפד, או כפד זה גימטריה מקדם. ואם העקד יהודין, הריבוע שלה, זה תקמד מקדם. סליחה, תקמד מקדם. לא, איך זה אמרנו? תקמד, כן. מקדם ותקמד. מה זאת אומרת שזה אחוריים? זאת אומרת שאימא ואבא נותנים דינים לתחתון. אבל הדינים שהם נותנים לתחתון הופכים להיות פנימיות של התחתון. ומה הפנימיות של התחתון? כפד ותקמד. שכשהם עושים זיווג בין בית הבחינות על הישראל צבא ותבונה, זה הפנימיות שלהם. עכשיו, בתוך הפנימיות שלהם, של יסוד, יש הרבה מדרגות. כמו שלמדנו שכל פרצוף יש לו התקדמות בחמש מדרגות. עיבור, יניקה, מוכין די לשמה, מוכין די חיה ומוכין די יחידה. אבל, מוסיף לנו פה דבר חשוב, היות ואמרנו שיסוד הוא בחינת נשמה של הצילות, אז כל ההתקדמות שלו תהיה תמיד בבחינת נשמה. ואבא ואמא הם חיה, כל ההתקדמות שלו בבחינת חיה, וכן הלאה. לכן, כשהוא עכשיו עושה זיווג במצב הזה שלו, מראים לנו שהוא בבחינת תשכח, כי כפד פלוס תקמד זה גימטריה תשכח, כדי להגיד לנו, במצב הדין הזה, אפילו שזה פנימיות של העליון, הדין של העליון שיורד לתחתון, הוא בא בבחינת, בבחינת שכחה. אם לא הייתה לנו שכחה, היינו משתגעים. לא היינו יכולים לשאת את עצמנו. האפשרות שלנו לשכוח, היא מאפשרת לנו לשאת את עצמנו ולבוא למקום של תיקון כל פעם מחדש. לכן צריכים להשתמש בכוח השכחה הזה בצורה מכוונת. להגיד, רגע, אני רוצה עכשיו לעלות לתיקון, לגדלות, אני עוזב את מה שהיה אתמול. למה? מה, אתה מתעלם? לא, אני לא מתעלם. לא מתעלם. אני לא רוצה לזכור כרגע את כל ההאשמה שיש לי מאחורה, כי זה בא רק כדי לאתגר אותי קדימה. אז עכשיו אני, מה שיכול לאתגר אותי קדימה אני עושה, מה שלא, אני שוכח. כי אני לא יכול לשאת
את כל הקטנות שלי, אלא רק מטעם העליון. והעליון נתן לי את זה כפנים. איך אני משתמש בשכחה כפנים? איך אני משתמש במצב של עיבור ויניקה כפנים? שאני יודע שיש גדול ממני. ואם אני יודע שיש גדול ממני, ויסות יודעים שיש אבא ואמא, יש להם גדול מהם, אז הם יכולים לעשות תיקון. נקודה נוספת שאנחנו רואים פה, שאומר לנו, מספר לנו על משה רבנו, שהטבע שלו היה מבחינת אבא ואמא, מבחינת מדרגת חוכמה של עולם הצילות. השאר היו מבחינת למטה. ולכן כל התיקון שלנו בא ממשה רבנו, שהיה מבחינת למעלה. איך זה נספר? הרי גם לא היו דינים, גם לא היו התמודדויות, שכל הדינים שלו נחשבים לבחינת 4 כפול 30, ולא כמו ביסוד שזה 24 כפול 5. למה זה בדיוק ככה? עוד לא דיברנו ממש, אבל בינתיים רק להבין שזה 4 כפול 30, שזה 120 צירופי אלוקים, וביסוד 24 כפול 5. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. היחס בין אבא ואמא ליסוד מתבטא בירידת אחוריים דה אבא ואמא להיות פנים במדרגת יסוד. נקודה הבאה. מצד השמות, אבא נקרא הוויה דה יודין, ואמא אקה דה יודין. אומנם כשיורדים ליסוד שהוא מקום התחתון, אז זה מבחינת אחוריים, ואחוריים זה בחינת ריבוע. ומצד השמות, ישראל סבא הוא בחינת מקדם, ויסוד בחינת תקמד. נקודה הבאה. המדרגה שעליה אנו מדברים היא עיבור וקטנות של מדרגת יסוד שמקבלים מאבא ואמא. כן? המדרגה שאנו מדברים מיסוד היא עיבור ויניקה שהוא מצב אחוריים ודינים. ואותם כאלה הם מבחינת תשכח. דהיינו שכפד פלוס תקמד שווה תשכח. נקודה הבאה. הקטן לא יכול לזכור מהי עבודת השם אמיתית, לכן הוא צריך להיות תלוי בגדול ממנו, באבא ואמא, שהוויה דה יודין פלוס אקה דה יודין הוא גימטריה זכור, ששם הזכירה בבחינת סמך עגולה. נקודה נוספת, משה רבנו בבחינת הטבע שלו הוא בבחינת אבא ואמא, והדינים שהיה צריך לתקן הם דינים של אבא ואמא שיורדים ליסוד שהם בבחינת למד כפול דלת. בשונה מיסוד שהוא כף דלת, 5 פעמים כף דלת. עד כאן היום, תודה רבה.